אופניים הייתי מנצח אתכם. אבל נילי בלאק! הרבה לחץ, כמו שאתה רואה, אני רצה מאוטובוס לאוטובוס כי שבת והכל, אבל די מספיק הרבה, ואני אוהבת להיות תחת לחץ, כן, תחת לחץ אני אוהבת בזמן הכי טוב. יום שישי אני רק על מדהים כדי לעלות על אוטובוסי בחינם. שלום. יואו, יש לנו בית מלא, דודה שלי בא. וואו. כל האחים, שזה אנחנו שישה אחים. אני הגיעה לבוא לבקר, ופשוט כולם באו, את תביא את הגרפת, שמענו הכל עלייך, אבל מה, איך קוראים לך? כאילו, היא, דבר כתוב לא מתרגפת. אין השם, אין השם. היא המתגרפת. בין האחים, כאילו, יש... עמי דניאלה, עמי תגרפת, יש אותי, יש את הקטנים. זמן אחורה אני כאילו מבולבלת ולא יודעת מה אני רוצה בדיוק ואיך אני אגיע לשם וכו', אבל החלום שכן להגיע לאולימפיאדה ולהצליח בתחום שאני עוסקת בו. ישראל היא הכי טובה, אבל היא הוכיחה את עצמה גם באליפות העולם הקודם, לפני שנה, והיא הוכיחה לפני חצי שנה, באליפות אירופה, אין משהו. הסטטיסטיקה בארץ זה קרב אחד לשנה. כאילו אני טוען כבוד בישראל, כי הרבה בנות. כאילו זה טוב שיש לי קרב עכשיו, אבל זה לא מובן מאליו בכלל. ממה את הכי מפחדת? מאף. זה כזה רגיל אצלך כזה? לא רגיל, אי אפשר להגיד רגיל, אם זה היה רגיל, אז זה לא טוב. כי את צריך פרפרים בבטן. יש לי תמיד ממש לפני שאני עולה, בתוך הזירה. זה לוותר על חברים, מסיבות. זה דברים שאת צריכה לקחת כסיכון. שאת צריכה לדעת, טוב, אני נכנס לספורט הזה, אני יכולה להיפצע. Oh, man.
יש בנות עם פוטנציאל, נגיד זאת, אבל היא פשוט לא רוצה את זה מספיק נעלי. יכלה, כאילו אם יכלה, שתי, זה יכלה להיות קרב מאוד יפה. והיא לא רוצה להמשיך להיות לה... What did he say to you about the fight? He said that in the beginning he told me not to... No, not your technique. Oh. Now what? He said mitkadmim. Maza mitkadmim. So maybe you probably talked to him. It's not for me to push. He's your coach. He's your coach. Either he's going to take you or you're going to leave. And I don't want to see this. I don't want to see this for you. I don't want to see this for you. If you want more, then I don't want to see this. Okay. Then you have to make your decisions with him. If he can't take you where you want to go, then you can't be here. Because you're just sitting still wasting your time. You tell me, what happened to them? Okay. What happened to him? Bro, I don't know. She said she just wasn't, you know, like the okay, now that's professional. That's how we fight. I know. I know you know that. And that's what's going to happen all over the country here. Because how many of you are there? One. Who are you going to fight? Okay, for some clothes. Okay, so get some clothes on. Bobby! Feinstein! סתם האכזבה שפשוט... אין מקצוענות, אין עליהן להתקדם. מה היא עושה? היא מתאמנת כל יום, חתמה שנתיים לצבא, ובמקום כאילו אולי לנסות כאילו להתקבל לטייסים או למשהו, כאילו תפקיד, ויתרה. היא ג'ובניקית בצבא להיות ספורטאי מצטיינת, ולאן זה לוקח אותה? מה יש לה לשאוף? כאילו, מה יש פה בארץ? אין כבוד, אין. ופה היא במדינה שזה מקובל, שהיא יכולה פשוט לשמור שבת, לשמור קשות, לשמור על הכל, ולהתקדם בספורט שלה, ואף אחד פה לא אכפת להם. עליתי לארץ כדי שהיא... תעבור לגור בחול, שהיא תחזור לניו יורק, קשה לי לראות את כל מה שהיא עוברת והיא לא מתקדמת. כמה שהיא נחושה וכמה שהיא רוצה וחרוצה ופשוט מקריבה ולא יוצא לה מזה. וזה לא בגלל שהיא לא מוכשרת או שהיא לא מספיק נותנת את הזמן והאימונים. פשוט בגלל כל מה שהיא מסביב לא תומך. תמיד, בלילה, כשאני לבד. לא, עד. אני כאילו, אתה חושב על זה פשוט, יורדות לך דמעות. שאתה לא יודע איך לעזור לעצמך, חוסר אונים. פשוט, כשאני עושה הכל לבד, זה קשה. ועד עכשיו עשיתי את זה, ועברתי את זה. זה מראה לי שאני יכולה... אני אגיע לעוד נקודת משבר, אני יודעת את זה, ואני יודעת שאני אעבור אותה. איפה היא תנסה את עצמה, איפה היא תקבל ניסיון יותר, אז רק בחו"ל, רק בחו"ל. אם היא רוצה להמשיך בזה, כל תחרות שהיא בחו"ל היא הרבה יותר משמעותית מכל קרב שהוא בישראל. איפה יש לתחרות אוזן הקרוב? פשוט עולם, אנחנו נכנסים לתאילנד. עשיתי צמות, אני תמיד מוכנה. אז בעצם, מה המשמעות של ישראל בשבילך? אני רואה את כאילו את ארץ ישראל, את מדינת ישראל כמקום שאני אגור בו, אבל, ואני גם אייצג אותה, אבל להתאמן, אני לא יכולה כאילו להתקדם כאן בארץ, אני חייבת לטוס לחול ולהתאמן שם. ואז זה גם כואב לי להגיד כאילו שאני מתה על המדינה הזאת, על הארץ הזאת, אתם לא שמים עליי, שמים עליי פס. ציפיות מהטיסה, מהאחרות? לתת מעצמי 100%. תמיד 100%. אז את אופטימית? מאוד. וואלה! זה גאווה. תצליח בכל
כל דבר שהיא רק חושבת והיא רוצה. תשמור על עצמה ושהיא תזכור מאיפה היא באה ולאן היא רוצה להגיע. זה בחזרה שלמה, בריאה, עם המדליה כמובן. אנחנו תמיד נהיה גאות בה וגאים בה ואנחנו נתמוך בה ואנחנו... כאילו אין לי שום משפחה שלא עומד מאחוריה ואנחנו רוצים כאילו שתתן פול גז ובאמת שתתחיל עם מה שהיא רוצה ותמשיך עם זה ותשאר גבוה בזה. מדבר ומעשים אני לבד לרגעים ביני לכל האנשים יש קו ברור אני אחד בסך הכל והלבד שלי גדול ולפעמים גם מספר את הסיפור וכמו אידיוט אני רוקד וכל הגוף שלי רועד אך לא עוד שמפחד משום דבר אם על היום אומרים תודה אין לי מילה על הפחדים מהמחר